שלום, אני ליאורה קורן, מורה לשלח וידיעת הארץ בהרצליה משנת 1983. כן, מהמאה שעברה. התחלתי כסטודנטית ללימוד ארץ ישראל וגיאוגרפיה בבית ברל, עבודה זמנית, כך אמרתי לעצמי, שנמשכת עד היום. במהלך שנות עבודתי הייתה לי הזכות להיות חלק מעולמם של תלמידיי ולראותם מפלסים את דרכם ועתידם. זכיתי להיות חלק מעולמם ולהוביל אותם בשבילי הארץ וידיעת הארץ, לטיילות. אפילו אייל, השותף שלי בשנים האחרונות, היה תלמיד שלי. אני מרגישה שכל יום צריך להיות יום המורה, שגם אם מאתגר ולא בשליטתנו, חשוב שנאמר לעצמנו כל יום שבחרנו נכון. מה הסוד שלי? להגיע תמיד לעבודה עם חיוך, לחנך את הילדים לאהבת האדם ואהבת הארץ, והכי הכי חשוב, לא לוותר להם בשום דבר, כדי לא לוותר עליהם. בעצם הם החשובים לנו. ולכבוד יום המורה, אני רוצה לאחל לכל המורים בארץ, ובמיוחד לנו המורים לשלח, ברכות מכל הלב, שניפגש בשבילי הארץ, ונהנה מעבודתנו.